סיבוב יפה של אבד, זו ההזדמנות, איזה שום ענק! איזה גול! אחמד אבד, עם השוויון של קריית שמונה, ביצוע מושלם! וואו, איזה גול! אחמד אבד בועט! איזה גול! איזה גול! תנו לי את המשקפיים כדי לראות את זה בהילוך החוזר! את הפצצה של אבד, אל חן בין חיבורי הקורות של אנטולוביץ'. כדור קיים, תבוא לגמרי לרוץ באגף שלו, האגף הימני. נכנס כדור שטוח לאמצע, ואבד כובש! 8 דקות אחרי שהוא קם מהספסל. וואו, אחמד אבד, קריית שמונה עושה זאת שוב. כבר ראו העונה כרטיסים אדומים, קריית שמונה עם ההרחקה של תלמוד בינתיים אבד, ואבד בועט לקורה ופנימה, 1-0 לקריית שמונה. אחמד אבד נכנס, שינה את התמונה, שינה את התוצאה. אלי גוטמן יושב בבית ואומר, אני יודע מה אני עושה. ברייק, קריית שמונה, אבד. A je to bohužel gol. Tak to je obrovská škoda. Tady ten zákrok rozhodčí pustili. Balon převzal Abed, dělal klučku Švejdíkovi a teď Švejdíka dělal mimo dosah Tomáše Koubka. אחמד אבד מגיע, אחמד אבד כובש, 1-0 קריית שמונה, 20 דקות של כדורגל, אחמד אבד בשער גדול. מעלה אותו לתוך הרחבה, והנה השוויון! 1-1! אחמד אבד שם את הכדור הזה בפנים! אשדוד שם ביתרון 3-1, וזהו אבד! והכדור הזה ברשת! 3-1 לקריית שמונה! זה קורה בדקה 81, הפקרות! מה עושה אופיר מזרחי? שולח את הכדור לאמצע, איפה הנגיחה של אחמד אבד? הנה הראשון! אחמד אבד! עושה 1-0 לקריית שמונה! דקה 83, האם עכשיו נראה שער? אבד פנימה! איזה שער ענק לקריית שמונה! נותן כדור טוב למזרחי, הנה כדור ארוך, והנה הביתה מקרוב פנימה! 1-1! והוא אופיר מזרחי גונב את הכדור מהגייב, מקפיע את זה לתוך הרחבה, אבד! 1-0 קריית שמונה! מי שמר על אחמד אבד? ברונו קוניה מריץ עכשיו את אוסטווין, דליל בהגנה של בני יהודה, אין שם נבדל, יש שם כדור ברשת! 2-0 לקריית שמונה, צמד לאחמד אבד! מצטרף אל החבורה לתוך הרחבה, מנגה יכול למרכז, והכדור בפנים, כן! איזה שער! עכשיו עם הכדור לתוך הרחבה, הנה אחמד אבד עם הביתה! איזה שער של אחמד אבד! אבד אל הכדור! איזה גול! 1-1 בדקה 30! עם הסיבוב! ואבד כובש! אחמד אבד משתיק את אוהבי נתניה ומקפיץ את הכחולים לבנים של קריית שמונה!